לשיגעון חנוכה. אוקיי? מופעי חנוכה, אנחנו יודעים שעובדים עליהם במשך תקופה ארוכה והכל. המופע המרכזי והגדול מכולם זה הפסטיגל, שכבר לפני שבועיים יצא הקליפ הרשמי שלהם, ואתמול נפתחה המכירה של הכרטיסים ככה למופעים, וגם יצא עוד הצצה. הרי כשדיברנו על הפסטיגל, אמרנו, הם הולכים להוציא כל פעם, כל שבוע, הולך לצאת קליפ, שיעלה לרשת, וייתן הצצה למה הולך להיות, מה הולך להיות הסיפור והעלילה של, של הפסטיגל השנה, שנקרא סינק פסטיגל. אז אתמול יצא קליפ רשמי ליהודה לוי, לשיר של שלום חנוך, הולך נגד הרוח. בוא נראה קטע. הולך נגד הרוח. אז הם עשו איזשהו טיזר גם כבר להצצה הבאה שהולכת להיות, קליפ של אראל סקאט, רק שבמקרה הזה אראל סקאט בחר להוציא עוד אפילו לפני יהודה לוי באופן עצמאי את השיר הזה, כן? אתם יודעים מה? בוא נראה. קטע? דברים השתנו מאז שהיינו בפסטיגל. למה זה משנה מה עשיתי או לא? טוב, אז הוא הוציא את זה כשיר באופן עצמאי, אבל זה הולך להיות ללא ספק חלק מקליפ פסטיגל. הקליפ יצא רק בשבוע הבא, בצורה מסודרת מצד הפסטיגל. כרגע הוא הוציא את זה כסינגל באופן עצמאי. מפתיע? ואני רוצה, אם דיברנו על הפסטיגל וכל זה, אז תמיד יש את משהו לילדים הקטנים יותר. נכון. אז השנה זה נקרא ג'מבו מותק, אוקיי? ומי שהולכת ככה לככב שם זו ציפי שביט, שחוזרת לבמות ככה, ואם כבר ג'מבו, אז אנחנו מכירים את כולם הלכו לג'מבו שלה. אז זה גם יהיה חלק באמת מהשיר, הולכים להיות שם כל קובעי הילדים. מני ממטירה, אני רואה. מני ממטירה, מיקי, רוי בוי, משפחת ספיר, הדוד חיים. באמת הכוכבים ככה הגדולים של הילדים. וזה מדהים לראות את ציפי שביט, שזאת תהיה הפעם ה-30 שהיא מופיעה על במות בחנוכה, והיא בעצם השיאנית הישראלית למופעי חנוכה. איך לא? זה יופי, יש לה המון שנים. וזה כאילו מדהים, הם עשו צילומים עכשיו רשמיים השבוע, וזה מדהים לראות את האנרגיות שיש לאישה הזו. ובואו נראה קטע מהצילומים שלהם. מיקי, תגידי להם. ציפי, תגידי להם. אנחנו ביום הראשון של הצילומים של... מותק. מותק, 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 מותק. חזרנו. כולם הלכו לג'מבו, ג'מבו, ג'מבו, וציפי היפה, השנה בהפקה. כולם הלכו לג'מבו, ג'מבו, ג'מבו, ובואו כולכם מחכות לכם. כן, היא נולדה לבמה, האישה הזאת. היא נולדה לבמה. אני לא יודעת מה זה ציפי בלי במות. זה כאילו מטורף, וזה כאילו, לא, מה קורה? איפה להרגיש גיל? משהו, כלום. כאילו היא כמו ילדה נצחית כזו, שהיא מתבגרת, אבל כאילו זה לא עובר הלאה, זה לא עובר לה באנרגיות שלה. יפה. ואני רוצה לסיים, כבר דיברנו הופעות, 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 אז...
בואו ניתן לכם המלצות להופעות בחינם לסוף השבוע. חינם. ולא סתם הופעות, הופעות די שוות, שממש הופתעתי. ואנחנו נתחיל ככה עם המופעים ליום חמישי. יש לנו את הפרויקט של רביבו בהרחבת בניין העירייה בראשון לציון. יהיה לנו את שירי מימון שתופיע בפסטיבל הבירה בפארק גבעתיים. עדן חסון מופיע בפארק עירוני אפולה, ובנעריה יהיו שתי הופעות, גם של דודו טסה וגם של רביד פלוטניק. מופעים מטורפים, והכל בחינם. אז צריך לנצל את הקיץ. זה בקיץ, יש ככה, העיריות מביאות מופעים ממש שווים. לכו... עיניו אבל בעיניו ביוון, לא תוכל לראות אותו. אוי, אוי, אוי. אולי אחרי שהיא ראתה את השקף הזה, היא החליטה להישאר. תדחה, תדחה את הטיעון. אתם יודעים, אגב, שציפי שביט נולדה בראשון לאפריל. נכון. מדברים על נולדה לבמות, נולדה לבמות, היא נולדה בראשון לאפריל. נכון, זה מסביר הכל. בדיוק. למה, מה יש בראשון לאפריל? זה יום השקר, הבדיחות, והזה והזה, ויחי זה. גם מתורגלה לזה. יחי נולדה לשם. יפה, נכון. יפה, תודה רבה למורן. תודה רבה, מורן סקיטל, כתבת התרבות ועורכת התוכנית שלנו.